עוד מעט, השבת, כתבה ריקי זקן. השבת דוהרת, ריחות מפזרת, מטפיחה אבצק. השבת דוהרת, עוד מעט תיכנס. וידלקו הנרות ותבורך השבת, יבורכו חיות היער, יבורכו חיות הבית. נתכנס כולנו לכבוד השבת. רק יום אחד בשבוע, שקט, מיוחד, רק יום אחד. יום שבת. אלבש שמלה לבנה, אצא החוצה, אספור כוכבים לשבת. נשב אחים גם יחד, נריח זר פרחים, ולידינו ישבו המלאכים. רק יום אחד בשבוע, שקט, מיוחד. רק יום אחד, יום שבת.